בלעדי לרק בישראל. בבקשה. אני רוצה להגיד לך משהו בסוד בסוד, אני אוהב אותך. גם אני אוהב אותך. אתה חמוד קפוצ'י. תוקי. חמוד, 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 חמוד. גם לי צועי זקן, אבל לא כזה יפה. אתה חמוד, אתה חמוד, אתה חמוד. תן לך את ארוכה, ארוכה. תרים טלפון בערב יעשר. יופי. גבר רגיל, כמו גבר רגיל. זה מסוכן.